אם אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ישלח לך מעטפות, יעשה לך העברות, שאנשים, דודה שלך תתקשר אליך, תגיד לך, אני מעבירה לך 500 אלף שקל. 400, אחד בא אליי עכשיו, אמר לי, הרב, בירכת אותי לקנות דירה במזומן, ממשכנת בלי חובות, הברכה שלך כמעט תתקיימה. סיפור אמיתי, אתמול הוא בא אליי. אני תמיד מברך את האברכים שלי, שיתזכו לקנות דירה במזומן, ממשכנת בלי חובות. רובם לא מאמינים בברכה. רובם אומרים, איזה בלי משכנתה, בלי חובות, עוד לא התחלתי את ה... תן לי משכנתה עם חובות, רק תן לי לקנות דירה. הוא לא מאמין בכלל שהוא יכול לקנות בלי משכנתה, בלי חובות. לא נקלט לו בשכל, למה? תגיד לי, אתה מאמין בבורא עולם? אתה מכיר את בורא עולם בכלל? אתה יודע כמה הוא גיבור? אתה יודע כמה הוא גדול? אתה יודע כמה הוא חזק? אתה יודע כמה אוכל הוא יכול להכיל אנשים בכדור הארץ? אתה יודע כמה עשירים יש על פני תבל שהקדוש ברוך הוא הפך אותם להיות עשירים? יש מאין? יש אנשים שאני מכיר, השתבח שמו לעד, יש להם IQ, אוף כפו. אתם יודעים מה זה אוף כפו? תנער את האוף כפו, יש שכל, זה מה שיש לבן אדם. אין לו כלום שם, לא זז לו כלום. והבן אדם יש לו בניינים, בילדינגים, בילדינגים במנהטן. אתה יודע מה זה בילדינגים במנהטן? כל בניין 200 מיליון דולר, 300 מיליון דולר, בניין שלם שכירויות. סחירויות, חודש בחודשו, צ'יק, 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 מעטפות, מעטפות, צ'קים, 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 צ'קים. כל חודש נכנס לו מיליון, 2 מיליון, 4 מיליון, 5 מיליון דולר, והוא לא עושה כלום, כלום, כל היום בפנסיה. יש אנשים שאני מכיר אותם, משתבח שמולה, אתה מדבר איתם, באמת, אין הרבה בקופסה. הבן אדם יש לו חנויות, ויש לו רשת, ויש לו סירות, ויש לו ג'טסקי, ויש לו אופנוע ים, ויש לו בית על הים, ויש לו פה, ויש לו שם. אתה מדבר עם הבן אדם, הוא לא חכם. אבל הקדוש ברוך הוא פתח לו, הקדוש ברוך הוא החליט לפתוח לו. אתה מאמין שהוא יפתח גם לך? אתה מאמין שהוא יכול לפתוח גם לך? או שאתה כל הזמן מאמין באפס, בכלום, בקשה לי, בלא טוב לי, ברע לי, ואני לא גומר את החודש ולא הולך לי בחיים ולא הולך לי ולא מסתדר לי ולא הולך לי עם אשתי ולא הולך לי עם הילדים ולא הולך לי פה ולא הולך לי שם. זה סוד המחשבה החיובית, סוד המחשבה החיובית. כשאדם חושב מחשבות חיוביות הוא מוריד עליו שפע. הוא מוריד עליו דברים טובים, הוא מוריד עליו דברים טובים מן השמיים, שהקדוש ברוך הוא מוריד לו דברים טובים. ואתה רואה בן אדם שאתה קם בבוקר, אומר היום אני הולך להצליח בגדול, בלימוד התורה. ברכה בלימוד התורה, אחים יקרים, אני מכיר אנשים שלומדים שעות יותר ממני, אין להם ברכה בלימוד התורה. אין לא זוכרים כלום, אין להם ברכה, כל היום רק מחפשים את המתלוננים, וכל הזמן רק מסתכלים על הרב, וכל הזמן נייס, וכל הזמן מחפשים שטויות והבלים. מי שלא מאמין שהלימוד התורה שלו יצליח, הוא לא יצליח. מי שמאמין בכוח הלימוד תורה שלו, שהקדוש ברוך הוא יפתח לו מעיינות החוכמה, יפתח לו מעיינות השמחה, מעיינות העושר, מעיינות הצלחה, מעיינות של זיכוי הרבים, של דברים טובים, הקדוש ברוך הוא יפתח לך. מה היה בקריאת ים סוף? אני מבקש מכם אחים יקרים שלי. כשהחזל אומרים קשה זיווגו של אדם, כל הבחורות הרווקות, כל הבחורים הרווקים שרוצים להתחתן, יש להתחתן ויש להתחתן. יש אחד שמתחתן, זכה במפעל הפיס. בא אליי אתמול אברך בכולל, אמר לי ככה, אתה בירכת אותי שיהיה לי דירה במזומן בלי משכנתה בלי חובות, הברכה שלך כמעט התקיימה. אמרתי לו, ספר לי, אומר לי ככה, חיפשתי דירה, מצאתי דירה ב1,600,000. אמא שלו, שתהיה בריאה, באה אליו ואומרת לו, תשמע, בגלל שאתה הבן היחיד שלי שלומד תורה, קרם ביום בהיר. בלי שום קשר למציאות. אישה מבוגרת פרסייה, באה אליו, אמר לו, במקום שאני אקח את הכסף, אחלק את זה בירושה לכל האחים, אתה היחיד שלי שלומד תורה, אני רוצה לתת לך את הירושה בחיים. אני רוצה לתת לך את כל הכסף בחיים. יש לי 1,450,000. 1,450,000 שקל. לך תמצא דירה, תקנה 1,450,000. הוא לא מצא ב1,450,000, הוא מצא ב1,650,000. או 1,670,000, משהו... חסר לו 220,000-230,000 שקל. אומר לי, הרב, אני צריך עכשיו איזה גמח לארגן את ההלוואה הזאת. אמרתי לעצמי, השתבח שמך לעד. אמנם בירכתי אותך בלי משכנתה, בלי חובות, אבל תגיד תודה רבה לפחות שקיבלת את 1,400,000, למה יש כאלה שלא מקבל... גם אם יחיו פה 200 שנה לא יקבלו את 1,400,000 שקל. מי מקבל 1,400,000 שקל ככה בקש... קש מני מזומן, השתבח שמו לעד בעברה. 200,000 שקל קטן עליך, תמצא, בעזרת השם, תסתדר. ותמשיך הלאה, אבל גם את זה, מי שמאמין באמונה שלמה, גם את זה לא יצטרך שלם. מזומן, קש, הקדוש ברוך הוא שולח לך חבילות מן השמיים, זה יכול להיות דוד, זה יכול להיות דודה, זה יכול להיות 1,001 דברים, רק תמיד, תמיד, תמיד במחשבה שלך, תחשוב חיובי, תמיד תחשוב חיובי, תמוד, תראה את הטוב. הנה הקדוש ברוך הוא הולך לשפוך עליי, הנה הקדוש ברוך הוא הולך לתת לי, הנה הקדוש ברוך הוא הולך לפתוח לי, הנה הקדוש ברוך הוא הולך לתת לי דברים טובים.